Shabbat Shalom. Ready to start? Invite everybody to be seated. Begin on page 99. But first we need everybody to be seated. לפניך מלך וקיים שחזרת מנשמתי בחמלה רבה אמונתך שחזרת מנשמתי בחמלה Nai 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 At the bottom of page 102. Please rise, the morning blessings begin on page 103. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לשכל והבין עליו יום ולילה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בצלמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני בן חורין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשני ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עברים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש חרומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם נותק הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המכין מצעדי גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר ישראל לגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעקב. ברוך אתה אדוני מלך העולם המעביר כל שינה מהעת ומעוף אפיים. יראת שומר לאבותיי שתרגילינו בתורתך ותנבקינו במצוותיך ונצלינו ונותן חטא ולדי עבירה ולדי ניסיון ולדי ביזיון ואל תשליט בנו יצרה ותדביקנו בסתר מעשיכם וכל תשלם לך ותנאים בכל יום ותננו היום בכל יום לכן חסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמלנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני ומלך חסדים טובים לעמו ישראל. Please remain standing and turn to page 122. פסוקי דזמרה, ברוך שאמר. ברוך
והעולם ברוך הוא עושה בראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך עוזר ומקיים, ברוך מלך הזמן על הארץ, ברוך משלם שר טוב ורוחי לעד וקיים לנצח, ברוך הוא מציל, ברוך שמו, ברוך אתה אדוני מלך העולם משופע, לשון החסידה והעבודה, שירי דוד עבדה, חיון. יחיד חי עולמי מלך משובח ומפאר את שמו גדול, ברוך אתה אדוני מלך מעולם ותשבחו. May be seated. Continue on page 132. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה, כי לעולם חסדו. לרוקד על המים, כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו. את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים, את הירח וכוכבים לממשלות הלילה, כי לעולם חסדו. למקם מצרים תבחורם, כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לגזר, כי לעולם חסדו. והעביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. והניח פרעה בחילו בים סוף, כי לעולם חסדו. ומוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו. למכה מלכים גדולים, כי לעולם חסדו. ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו. לסיחון מלך האמורים, כי לעולם חסדו. ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו. נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שבשבתנו זכרנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מצרנו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. איי נה נה, דידי נה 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 נה, דידי נה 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 נה, דידי נה נה נה, איי איי נה נה, נה נה איי נה, דידי נה נה נה, איי איי נה נה, כי לעולם חסדו. page 134. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, ולזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדך, באמונתך בלילות. עלי עשור, עלי נבל, עלי היגיון בכי. כי שימחת עלינו לפעול למעשה דרכנו, מה גדלו מעשיך אדוני מעולם יקום מחשבותיך. שבר לא ידע עשו לבינות זאת בפרוח לשעים כנויס וציצו כל פורה לבישה מדם עליהם. ואתה מרום לעולם אדוני כי נאויביך
אדוני כי נווה חייבת את פרדו כל פועליה ותרם כרם קרני בלותי ושמנו תמיד צדיק צדיק התמר יפרח יארץ מלבנון יזכה שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו אור ינון בסבב שנרננים יהיו להגיד כי ישר צורי ורועלה תבוא אדוני מלאך יהוד לבש אדוני עוז סיתה אף תיקון תבל בתימות נכון כי שכה מעל כל המסונות תוך ים מקולות מים רבים אדירים ושבריה דיר במרום אדוני עדותך נאמנו מאוד למתך נא בקודש אדוני לאורך ימים לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. Page 136 אשרי יושב בביתך אשרי יושב בביתך עוד יננו חסרה עוד יננו חסרה בכל יום המלכי קודש המלך גדול המלכות גדול לדור שבח מעשיך ומורתך גינותך שיחה עזוז נורתך יומנו תורתך ספר נזכר אבטוך ימים טוב אדוני לכל על כל מעשיו ידוך אדוני כל מעשיו טוב אדוני לכל ורחמיו וכל מעשיו ידוך אדוני כל מעשיך וחסידך כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו עלינו סומך אדוני לכוננו נופלים וזוקף לכל הכסף מהניחו לדיך יסבר ואתה נותן להם את אוכלם בטובותיה ידיך מזבח וכל רצון צדיק חסיד וכל מעשיו קרוב אדוני לכל רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד וכל מעשיו אדוני נביא פיו לכל בשר סיפות של ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם הללויה הללויה אשרי יושבי ביתך עוד ילדו חסלה עוד ילדו חסלה. Page 141. Hallelujah, Hallelujah, בקודשו, Hallelujah, ברכי עוזו, Hallelujah, ברכי
צלצלת תרועה כל הנשמה תהלליה הללויה כל הנשמה תהלליה הללויה כל הנשמה תהלליה הללויה כל הנשמה תהלליה ברוך אדוני לעולם אמן ואמן ברוך אדוני מציון שוכן ושלם הללויה ברוך אדוני אלוהים אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו וברוך שם כבודו לעולם ומלא כבודו את כל ארץ אמן ואמן. Page 145. ישמעת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח ובשר תפאר את שמם זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם אתה אל ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע מודה ומציל מפרנס מרחם בכל עת צרה וצוקה אין לנו מלך אלא אתה אלוהי הראשונים והאחרונים אלוה כל בריות אדון כל תולדות המעונה ברוב התשפחות המנהג עלומו בחסד ורתה ברחמים אדוני אלוהינו ואלוהו אישה המעורר ישנים והמקיץ נרדמים המסיח אילמים ומתיר אסורים והסומך נופלים והזוקף כפופים לך לבדך אנחנו מודים אילופים על שירה קיים שוננו לרקמון גלה ושפתותינו שבע כמרחבי רקיע ועינינו קשים שחייריה עינינו תרוסות כנשרי רגלינו שמה חלות קיילות אין אנחנו מספיקים להודות לך אדוני אלוהינו ולמי אבותינו ואמותינו ברך את שמך לאחת מאלה סבא כתקלתנו, אלף סנתנו, חולאים רעים ונאמנים דליתנו אדון. ברוך נשמה שנפחת ואפילו בשור ששמת ואפילו. הם יודו, יברכו, כל ברך לך תכרע וכל קומה לפניך תשתחרר. קל עצמותי תאמרנו כמוך מזה. מי דמלך ומי ישבה לך ומי יערוך לך האל הגדול הגיבור והנורא עליון קונה שמיים בארץ נהלל לך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי אדוני בכל קרבי את שם קודשו בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך
המלך היושב על כיסא רם ונישא. שוכן על מרום וקדוש שמו. וחתור עלינו צדיקים בנו לילה ישרים נאוות תהילה. וישרות תתעלה. ובדברי צדיקים תתברך. ובישון חסידות תתרומם. ובקרב קדושים תתקדש. ובקלות רבבות עמך בית ישראל. ברינה את פרשמך בכל גבול. שכן חובת כל היצורים לפניך, אדוני אלוהינו לאבותינו, להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות. דוד בן ישי עבדך משיחך. ישתבח שמך לעד מלכנו. תהילה שבחנו וזמרה זו ממשלה נצח גדולה גבורה תהילה ותפארת מלכות. ברכות והודאות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני אל מלך גדול בתשבחות, אל ההודעות אדון הנפלאות, המוכר ושירי זמרה, מלך אל חי העולמים. יתגדל ויתקדש שמך רבה. אמן. ועמד ברכותי וימליך מלכותי וחייכון וימלכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה וזמן קריב ויאמרו אמן. ישם מרבם נורח לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומה ויתנשא ויתנר ויתעלה ויתהלל שמן נקוד שמריחו ולמים כל ברכתה ושידתה תושבחתה ונחמתה דמינן בעלמה ואמרו אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל. Maybe seated on page 150. הכל יודוך והכל ישבחוך, ועל כל יום קדוש כמוני, כל יום מחסר יוצר הכל יום לפותח וכל דום דלתות שערי מזרח ובוקע חלוני רקיע מוציא חמה ממקומה ובצבו מחדש בכל יום תמיד מעשה מאיר לעולם בראשית כולו עליו. ולשמע ושברא במידת החיים. אמן המלך המרומם לבדו. אין כרכך, אין זולתך, אפס ברתך ומדומה לך. אין כרכך אדוני אלוהינו בעולם הזה, ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא. אפס ברתך גואלנו למות המשיח, ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים. Page 151. ולאדון על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גודלו וטובו מעבר לעולם, דעת ותבונה סובבים אותו, המתקרא על חיות הכל, בנדר בכבוד על המרכבה, זכותו מישור לפני לכיסו, חסד ורחמים לפני כבודו. טובים מאורות שברא אלוהים, יצר בדעת, בבינה ובהשכל. כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל. מלאים זיו ומפיקים בו, נאה זיווה וכל העולם. שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים בהמה וסוף עולם בכבוד נותנים לשמור צהולה ורינה לזכר מלכותו, קרא לשמש ויזרח אורה והדגים צורתה לבנה. היה שבר ולח נותנים לו כל צבע ומערות, תפארת וגדולה
וצרפים ואופנים וחיות הכולל. נה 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 היי ניי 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 נה נה ניי דירי נה ניי נה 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 ניי ניי נה נה ניי היי ניי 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 היי נה נה היי ניי ניי היי ניי נה דירי ניי ניי נה ניי ניי נה נה דירי נה ניי נה נה דירי נה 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 היי ניי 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 נה נה היי ניי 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 נה נה דירי נה ניי נה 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 ניי נה נה ניי היי ניי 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 נה נה דירי נה אוי היי ניי נה דירי נה ניי נה דירי ניי ניי נה דירי נה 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 דירי נה ניי נה נה ניי דירי נה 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 דירי נה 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 דירי ניי ניי נה דירי ניי ניי נה נה דירי ניי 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 נה נה דירי ניי נה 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 ניי נה נה דירי ניי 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 היי נה נה דירי ניי ניי נה היי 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 ניי נה דירי ניי ניי נה דירי נה ניי נה נה דירי נה ניי נה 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 דירי נה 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 היי ניי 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 Page 152 לילה ששבת לכל המעשים ביום השביתה לה ישב על כיסא כבודו תפארת אתה ליום המנוחה שבת ז'ג'ו של השביעי שבות שבת מכל מלאכתו יום השם משבח ואומר מזמור של יום השבת טוב להודות לנו נאי לפיכך חיפרנו מכל צאולו שבח יקנו גדולה איתנו ליל מלך יוצר כל המלכים חיים למסעים תתברך מושיענו על שבח מעשי ידיך ועל מעורר שעשית יפרוך הסלע. תתברך 153 כולם אהובים, כולם גיבורים, ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים רצון קונם וכולם פותחים את פיהם בקדושה וטהרה בשירה וזמרה ברכים משבחים פרים ומרצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול הגיבור נשות קדושו וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה עונים הקדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו ואופנים וחיות הקודש ורעש גדול מנסים לעומת צרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו ליל ברוך נמותתנו המלך אל החי וקיים זה לילות תשבחות ישמיעו כי הוא לבדו אמרנו מקדוש ברוך הוא זורע צדקות מצביח ישועות מול רפואות מול התהילות אנו נפלאותם תש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כי עולם אחזתו אור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מהרה לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות ותוליכנו קוממיות לארצנו כי אל פועל ישועות אתה וברכת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך גדול סלע באמת להודות לך ולייחדך באהבה
ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל. את אדוני אלוהיכם עובדו ויכול להמשיך לבלתם את ארץ החמתו ושלספתה נגנך ויתר יושב דעשם וסתום תחמתם וסבעת וחרף אדוני אבכם וזאת אשר שמתם את דבריהם וממשיכים לשתם אותם ולימדתם אותם ולכם תבל בם ושבתכם ויותר משחקומך למען ירבו עמכם ולכם על העלמה שנשבע דבר אל בני ישראל על כנפי אותם נתנו על ציצים ולא תטור בחצרכם להיות לכם אלוהים אני אדוני אלוהיכם אמן ויציב ונכון וקיים וישר ונאמן ואהוב וחבינו אדוני ממנו תוקם מקובל וטוב יפה דבר הזה עלינו לעולם אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו דור ודור הוא קיים ושמו קיים וכיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת וברך חי קיימת Shatau Adonai Eloheinu Eloi Avotinu Imotinu Malkeinu Melech Avotinu Imotinu Goy Eloheinu Goy Avotinu Imotinu Yotzei Torah Yeshuatenu Podenu Matzilem Alam Shemecha Ein Elohim Zulatem עזרת אבותינו תמולה מגן מושיע עליהם וליווי בכל דור ודור ברום עולם שערים משפטך מסכתיו תורת חזים על לימוד שאתה עונון לעמך ומלך גיבור לריב ריבה ומתתו ראשון מצרים גלתנו נונאי אלוהים תעמדים פדיתנו כל בכורים על הכתוב חסומיים צלם אחד מהם לא תרצות שבחו אוהבים רמו ליל ונתנו ידידים זמירות ושבחות ברכות רם ונישא גדול ונורא משמיעים גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים ופודה ענבים ועוזר דלים ועונה לעמו בשם אליו תהילות לאל עליון ברוך ומבורך משה ומרים ובני ישראל לך אנו שירם בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוסף אליהם שירה חדשה שבחו גאולים לב ושמחה
על שפת הים, יחד כולם הודו והמליכו ואמרו, אדוני נמלוך צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ובדחי נומך יהודה וישראל, בוא עלינו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני God ישראל. Page 150, 159. Eloi Sarah, Eloi Rivka, Eloi Rachel, Eloi Neha, Ha'el HaGadol, HaGibor HaNorah, El Yom El Chasadim Tovim, V'koneh Hakol, V'zocher Chasdei Avot Yimahot, U'mevii Goel Lifnei Bneihem, Leman Shemo V'Yahava, Melech Ozer Ufoked U'Moshiach Magenin, Adonai, Magen Havrah, Ufoked Sarah, Ata Gibor Le'olam Adonai, B'chayei Beitim Ata, Rav Hoshia, Morid Hatach, B'chalkei Chaim B'chesed, B'chayei Beitim B'rachamim Rabim. סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומדם לנח, מלך ביתו חיים מצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיי המתים. קדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו, משמרת מערום ככתוב, על יד נביאיך וקרא זה אל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות מלך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול אדיר וחזק משמיעים קול, מתנבאים לעומת צלפים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומך מלכנו תופיע ותמלוך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בציון, בקרוב בימינו, לעולם ועד תשכון תתקדל ותתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור ולנצח נצחים. בעינינו תראנה מה מלכותך, כמה דבר המון בשירי עוזך, על ידי דוד משיח
צדקך. לא חלוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם בהן, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש. שלום. Hi, hi, hi.
Knesset, Kaddish Shalem, page 167. יתגדל ויקדש ברבה אמן. יעמד יברך וירצה וימליך מלכותך בחייכון וימלכון וחייתך בית ישראל בגדיו יתנכרי ויאמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם ולעלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשא בריחו רבים כל ברכתה ושירתה שבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן. תתקבל תורה ותון דכל ישראל קדם ועוד משמיה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Shabbat Shalom. This Shabbat we celebrate Celia Lambert becoming a bat mitzvah. She'll lead us in Seder Hotzat Torah on page 168. Ein kamocha va'Elohim Adonai ve'ein kemasecha Malchutecha malchut u'memshaltecha b'chodor v'dor Adonai melech Adonai yimloch le'olam va'ed Adonai oz le'amo yiteh Adonai yivarech et amo v'shalom Av harachamim heitiv v'ritzoncha et Zion Tifnei homot לבד בטחנו מלך אל רם ונישא אדון העולמים Vayehi binsoa ha'aron vayomer Moshe קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו אנא אבדה דקודשא בריחו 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 Shema Yisrael
לך אדוני הגדול והנצח וההוד כי כל בשמיים ובארץ בשמיים לכל נרות שירה לכבוד התורה השורש שירה לכבוד התורה מפז יקרה זכה וברה מפז יקרה זכה וברה נאמן שמו בחר בעמו נאמן שמו בחר בעמו להיות לו לשמו ומה נבחרה השורר שירה לכבוד התורה השורר שירה לכבוד התורה מפז יקרה זכה וברה מפז יקרה זכה וברה נגלה בכבודו על סיני הודו נגלה בכבודו על סיני הודו קרא לעבדו לקבל תורה השורר שירה לכבוד התורה השורר שירה לכבוד התורה מפז יקרה זכה וברה מפז יקרה זכה וברה רבה נעימה תורה תמימה רבה נעימה תורה תמימה פתי מחכימה עין מאירה רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא הרוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. May be seated. This Shabbat we have the great privilege of hearing words of Torah from Rabbi Moss, the newly minted Rabbi Moss, almost six days Rabbi, and the blessing of our community for having Tobias as a fellow for the last 2 years, and he'll be giving the Devar Torah in honor of his ordination, which was last Sunday. So a few weeks ago, I orchestrated an end of Passover weekend with a few of my closest friends in a woodsy house by the Delaware Water Gap. It was a perfect place to eat the last of our collective matzah, enjoy Shabbat rest, and have a blissful time before I depart for Minneapolis, where I don't know if I'll ever have a Shabbat off again. But the rabbis assure me it is possible even for a full rabbi. As that blissful Shabbat and Pesach concluded, we did the Havdalah ritual and extinguished the multi-wicked candle. It should have been merely the weekly transition from Kodesh to Chol, from holy to mundane. But instead, as I looked at my phone, we were plunged downward from the holy to the profane, as I saw the horrible news emanating from the Chabad of Poway in California. We all react differently when we hear the worst in the breaking news, and it can cause fear, sadness, anger, despair, frantic concern if we have loved ones in the terrorized city, or even now, I think, numbness, given the unfortunate frequency. Some become glued to their television sets, and others to the hot takes and the op-eds.
And given that the perpetrators often fostered their hate online, we now have this ugly opportunity to read their own words and learn of their own activity on social media prior to their acts of terror. But after the Pittsburgh shooting, I avoided analysis of the shooter's social media posts and rants. And after Christchurch, I ignored interpretations of the shooter's lengthy diatribe. But for whatever reason, after Poway, I read the open letter, the manifesto of the murderer. There are many good reasons not to do so. These evildoers desire our attention, but they do not deserve it, nor that their names should be said in the news or their ideas spread any further. Their writings are filled with ignorance, misinformation, and falsehood. But nevertheless, stung by the sadness of losing our murdered sister, Lori Gilbert Kay, and in the awe of the resolve of Rabbi Yisrael Goldstein, I read this vile manifesto. Manifesto derives from Italian and earlier Latin roots, meaning to make obvious and to make public. In a manifesto, as we know, political or religious ideas and aspirations are laid bare. In his open letter, the shooter makes obvious and makes public his corrupt beliefs. But he also makes obvious and public his hate-filled ignorance. He professes an understanding of biology that is altogether unscientific, a version of history that is ahistorical, a love for music that desecrates the glory of the art form, an interpretation of Christianity that certainly Jesus would detest, and a conspiracy-filled hatred of Jews that lingers like a malignant tumor in our world. That was his manifesto. In the first chapter of our parasha, Leviticus 19, we see a Jewish manifesto, more ancient, more truthful, and more eternal. Manifestos are rare in our tradition because we prefer the conversational and the argumentative, and manifestos tend to be straightforward. And though much of the Torah's moral lessons come from stories, here the teaching is much more direct and concentrated. Famously, every few hundred years, a summary of Jewish tradition is produced that becomes widely adopted and a manifesto of sorts. But immediately thereafter, a commentary floods its walls, as time, place, and perspective reveal different Jewish opinions on the subject. Concise creeds and manifestos have never been the steady state of our people. And this is a fact that we embrace here within our progressive Jewish tradition. And yet, in Leviticus 19, so much has stood the test of time. And so I invite myself and all of you to respond to the unfortunate tragedies yet to come by carrying these passages with us. Instead of 20 minutes waiting in the putrid profanity of a shooter's screed, spend 20 minutes meditating upon the many morals contained just within "Do not place a stumbling block before the blind." Do not place a stumbling block before the blind. Instead of 20 minutes reading of a racist theory of pure bloodlines and hatred for the other, we have 20 minutes to be reading of welcoming the stranger and loving the stranger and the neighbor as oneself. Instead of 20 minutes mired in the moral poverty of a delusional soul, spend 20 minutes inspired by the moral quality of just this one chapter in our Holy Scroll. As Roly and Felicia pointed out last week, the order of our parshiot give us a mantra of sorts. Achrimot Kedoshim. After death, a return to holiness. After death, we can recommit to holiness. And it's a holiness that elevates both in its Jewish particularism and its human universalism. Both ritual and ethics, keeping Shabbat and communal rites, honoring our parents, respecting our elders, adhering to fair business practices, and administering justice without bias, loving our neighbors, whether from one tribe or another. Though so much of the book of Leviticus is oriented towards the Levitical priests, Leviticus 19 is uniquely addressed to Kol Adat B'nai Yisrael,
the entirety of the Israelite congregation. Because Judaism is a total religion and Judaism is a civilization, our manifesto must apply equally to the priest and the king, the privileged and the poor. It must contain ethics, ritual, aesthetics, language, clothing, cattle, and the corners of our fields. All the stuff of life. And because it is Jewish, it must do also at once in a form where a little chaos is part of our sense of order, our sense of Seder. However, achrei mot, after a death, and more so after a murder, chaos rushes upon us in full, and we need to be reconstituted, reoriented. In Kabbalistic imagery, after a holy vessel is shattered, there must be tikkun, repair. And so today in our reading, we remind ourselves of the various domains of holiness and our unique capacity to be like God, if we can live up to these demands. Kedoshim tihiyu, ki kadosh ani Adonai. You shall be holy, for I, Adonai, your God, am holy. In a classic midrash, even a manifesto is too long, so various rabbis try to essentialize the Torah. Rabbi Akiva takes the famous verse from this chapter as his most expansive principle in the Torah. Ve'ahavta l'reacha kamocha. Love the neighbor as yourself. Ben Azai picks a verse from Genesis that carries a similar message. Zeh sefer toldot Adam, beyom baro Elohim Adam, bidmut Elohim asa oto. All the generations of humanity were created in God's image. I'd be happy to include both these answers in my own Jewish manifesto. But centuries later, there was an expansion to this midrash, and Ben Nanas put forth a different verse as his most fundamental. Et hakeves ha'achad ta'aseh v'boker, vet hakeves ha'sheni ta'aseh ben ha'abayim. You shall slaughter one lamb in the morning and offer another at dusk. Ben Nanas invokes these morning and evening sacrifices that still inspire our services today in order to highlight the daily commitments of our community. This selection is less about ideals and more about implementation. It's about how one manifests their manifesto. Here at BJ these last 2 years, I have watched you all manifest our and your manifesto. I've watched you unify the architecture and the ideals of our sanctuary and community house. Watched you honor Marshall's memory and mission with the 25th Yahrzeit weekend and the return of the other fellows from this synagogue. I've admired how you take our ideals and professed morals and strive to live them daily in our community and the greater world. How we come together to create this serious and joyful prayer community, especially highlighted last night as we danced around the bima together. And how you give of your time and outside expertise to our Panim El Panim social justice initiatives, the way you show up early to morning minyan. And thank you for inviting me to lead Shiva Minyanim in your home and entrusting me with the most sacred rite of honoring the dead with the Chevra Kadisha. These are further manifestations of that mantra, Achrei Mot Kedoshim. In addition to witnessing the code of holiness that really permeates this community, it's been an honor to be given this platform to make public and to make obvious the manifesto of this community. Here at BJ, I have deepened my understanding of our people's manifesto and strengthened my own ability to manifest it. I've experienced the committed resolve of the clergy. Thank you, Roly, Felicia, and Ari especially, who's not here today, the staff, and the whole congregation. It's been such a blessing for me, and one that I'm excited to carry with me to my new community, along with the many melodies that run through this place. Now as I go forth towards Temple Israel of Minneapolis, whether after a death, achrei mot, or simply day by day, I will join Kol Adat B'nai Yisrael, the entirety of our people, in this thousands-year-old striving, Tihiyu Kedoshim Ki Kadosh Ani Adonai Elohechem. You shall be holy, because I, Adonai your God,
am holy. Shabbat Shalom. This morning's reading begins on page 696. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל הבו גודל ונכבוד לתורה. יעמוד מורנו הרב פסח שמואל בן דניאל אדלי ושרה יוכבד לעלייה הראשונה. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Lo ta'asu avel b'mishpat, lo tisaf p'nei dal, v'lo techtar p'nei gadol, b'tzedek tishpot amitecha, lo telech b'achil be'amecha, lo ta'amod al dam be'echa, ani Adonai, lo tisna et achicha b'ilvavecha, hocheach tochiach et amitecha, לא תישא עליו חטא, לא תיכון ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, ואימותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors bless Rabbi Tobias, הרב פסח שמואל בן דניאל אדלי ושרה יוכבד, who begins his journey as rabbi. Tobias, may God grant you the blessings of faith, of wisdom, creativity, passion, sensitivity, and patience. May your heart reflect understanding, your mouth speak wisdom, and your tongue carry forth song. May you lead the people of Israel with love, courage, and integrity in times of gladness and in times of sorrow. May your eyes be enlightened with the light of Torah, so that you may bring your community closer to Torah, to Kedusha, to real commitment to heal God's world and to feel God's presence and hear echoes of God's voice. May you heal and be healed. May you comfort and be comforted. May you offer peace and find peace. May you love and be truly loved. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. יננה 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 יננה
ya na na, na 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 ya na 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 ya na na, ya na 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 ya na na, ya na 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 na, ya na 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 na. You may be seated. יעמדו החתן והכלה לעלייה שנייה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. את חוקותיי תשמרו, פנתך לא תרביע כליים, שדך לא תזרע כליים, ובגד כליים שנז לא יעלה עליך. ואיש כי ישכב את אישה שכבת זרע, והיא שפחה נחרפת לאיש ואף לא נפתת, או חופשה לא ניתן לה, ביקורת תהיה, לא יומתו כי לא חופשה. והביא את השמו לאדוני אל פתח אוהל מועד אל השם, וכיפר עליו הכהן באל השם, לפני אדוני על חטאתו אשר חטא, ונסלח לו מחטאתו אשר חטא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, בחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise. Elohei Ahava, O good source of love, we invoke your blessings of life, health, and love upon this bride, Lucia Mila, and this groom, Baruch Eitan ben Miriam Dvorah Reuven Yaakov Halevi, Bennett Wexler, as they stand together before your Torah on this holy Shabbat, before the sacred celebration of their marriage. May they live together in harmony and faith, blessed with an ever greater capacity to love and be loved, to share in the celebration of life, and with courage and integrity to face the inevitable difficult moments of life. May their sensitivities to one another ever increase in their search for each other's true selves. May they learn to understand one another's silence, tears, and laughter. May soul encounter soul. May they be blessed and supported in their creation of a Jewish home, filled with holiness and guided by the light of Torah. May they, together with their loved ones, help in the continuous creation of your world, so that all people everywhere may live in peace and justice. And let us say, Amen. Oh, Siman, Siman Tov, oh, Mazel, Mazel Tov, Yehelanu lechol Yisrael, Amen. You may be seated, Mazal Tov. The third aliyah is on page 698, in the middle of the page. Ya'amdu ha'olim l'aliyah shlishit. We call to the third aliyah all those who mark a yortzeit this coming week. Please come to the third aliyah. תבוא אל הארץ
ונתתם כל עץ מאכל, וארלתם עורלתם את פריו, עורלתו את פריו, 3 שנים יהיה לכם, ערלים לא יאכל, ובשנה הרביעית יהיה כל פריו, קודש הילולים לאדוני, ובשנה החמישית תאכלו את פריו, להוסיף לכם תבואתו, אני אדוני אלוהיכם. לא תאכלו על הדם, לא תנחשו ולא תאוננו, לא תקיפו פאת ראשכם, ולא תשחית את פאת זקנך, וסרת לנפש לא תיתנו בבשרכם, וכתובת קעקע לא תיתנו וכתובת קעקע לא תיתנו בכם, אני אדוני. אל תחלל את ביתך להזנותה, ולא תזנה הארץ ומלאה הארץ זימה, את שבתותי תשמרו מקדשי תיראו, אני אדוני. אל תפנו אל האובות ואל הידונים, אל תבקשו לתום אביהם, אני אדוני אלוהיכם. מפני שיבה תקום והדרת מפני זקן, פני זקן, וירא טמא אלוהיך, אני אדוני. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth עלייה, those who wish to recite the Mishaberach, a prayer of healing for someone who's ill. יגור איתך גר בארצכם, לא תונו אותו כאזרח מכם. יהיה לכם הגר הגר איתכם, ואהבת לו כמוך, כי גרים הייתם בארץ מצרים. אני אדוני אלוהיכם. לא תעשו עוול במשפט, במידה, במשקל ובמשורה, מאזני צדק אבני צדק, אפת צדק, והן צדק יהיה לכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם. אני אדוני. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו, שרה רבקה רחל ולאה יברך וירפא את החולים. רבקה בת דבורה שיינדלון, שרה בת לינדה, קדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחזיקם ולרפאותם, וישלח להם מהר הרפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים, וחזק את ידי העוסקים בצורכיהם. שבת עם לזרוק ורפואה שלמה קרובה לבוא, השתבח עליו בזמן קריב, ונאמר אמן. רפאת צירי אל נאמן,
כי אתה רופא אומן. את ראשי ולחלשי, ותן כוח לנפשי. Maybe seated. ויעמדו שולמית ציפורה בת גבריאל וצירל ויעקב בן משה דוד ואת העלליה חמישית. Baruch Hu Adonai HaBarach. Baruch Adonai HaBarach L'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayedaber Adonai el Moshe Lemor ve'el bnei Yisrael. Tomar ish mi bnei Yisrael umin hagar be-Yisrael asher hitain mizaro lamolech mo yumat am haaret yirgemuhu va'afen va'ani etain et panai ba'ish hahu ve'hichrati oto mikerev amo ki mizaro natan lamolech leman tamei et mikdashi ulchalel et shem kochi ve'im halem yalimu am haaretz et einehem min ha'ish hahu betito mizaro lamolech levilti hamit oto ve'samti ani et panai ba'ish hahu uvmishpachto ve'hichrati oto ve'et kol hazonim acharav liznot acharei hamolech mikerev amam ve'hanefesh asher tifneh el ha'ovot ve'el ha'idonim liznot achareihem ve'natati et panai banefesh hahi ve'hichrati oto mikerev amo ve'hi kadishem vihi yitem kedoshim ki ani Adonai Elohechem. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam natan b'tochenu. Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. May the one who blessed our ancestors Abraham, Yitzchak, and Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel, and Leah, bless this mother Lauren, Shulamit Tzipora, Bat Gabriel, Vetzirel, and his father Jonathan, Yaakov, Ben Moshe David, Ve'eta, as well as their daughter Mia, Adriana Birnbaum. As we welcome her into the covenant of Israel, let her name among the people, among the Jewish people, be Malka Miriam Avra, Bat Yaakov Veshulamit Tzipora. Merciful God, grant that this child grow to maturity in good health and mind. May she be a sensitive and caring human being. May she be spared the ravages of war and violence, the bitterness of hatred and prejudice. May she be a blessing to all who love her, to the people of Israel and to all humanity. May she be blessed with long life, surrounded by her beloved family, and may her parents find wisdom and length of days to raise their daughter to the study and practice of Torah, deeds of compassion and righteousness, and to witness her achievement of love fulfilled. May she be capable of loving deeply, and may she be loved deeply. כשם שנכנסה לברית, כן תיכנס לתורה, לחופה ולמעשים טובים. And let us say, Amen. Oh, סימן, סימן טוב, ומזל, מזל טוב. יהי לנו לכל ישראל, אמן. ינאי, נאי, נאי, איי, נא, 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 נאי,
ay na na na, ya na na na, ay na na na, ay na na, ya na na na. She starts well. In the middle of a blessing by the rabbi, she falls asleep. They're going to call you at 2 a.m. יעמדו עליזה, רבקה, בת אברהם ויהודית. שרה בתיה בת יעקב ופנינה לעלייה השישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ושמרתם את חוקותיי ועשיתם אותם. אני אדוני מקדישכם, כי איש איש אשר יקלל את אביו ואת אמו מות יומת. אביו ואמו קילל דמיו בו. ואיש אשר ינאף את אשת איש, אשר ינאף את אשת רעהו, מות יומת הנואף והנואפת. ואיש אשר ישכב את אשת אביו, ערוות אביו גילה, מות יומתו שניהם דמיהם בם. ואיש אשר ישכב את כלתו, מות יומתו שניהם, תבל עשו דמיהם בם. ואיש אשר ישכב את זכר משכבי אישה, תועבה עשו שניהם, מות יומתו דמיהם בם. ואיש אשר ייקח את אישה ואת אמה זימהי, באש ישרפו אותו ואת הן, ולא תהיה זימה בתוככם. ואיש אשר ייתן שחובתו בבהמה מות יומת, ואת הבהמה תהרגו. ואישה אשר תקרב אל כל בהמה לריבה אותה, והרגת את האישה ואת הבהמה, מות יומתו דמיהם בם. ואיש אשר ייקח את אחותו, בת אביו ובת אמו, וראה את ערוותה, והיא תראה את ערוותה חסר הוא, ונכרתו לעיני בני עמם. ערוות אחותו גילה, עוונו יישא. ואיש אשר ישכב את אישה דבר, וגילה את ערוותה, את מקורה הערה, והיא גילתה את מקור דמיה, ונכרתו שניהם מקרב עמם. וערוות אחות אמך ואחות אביך לא תגלה, כי את שארו הערה עוונם יישאו. ואיש אשר ישכב את דודתו, ערוות דודו גילה, חטאם יישאו, ערירים ימותו. ואיש אשר ייקח את אשת אחיו נידהי, ערוות אחיו גילה, ערירים יהיו. ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם, ולא תקיא אתכם הארץ אשר אני מביא אתכם שמה לשבת בה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. It would be hard to find two people who do more for the Jewish community than Alisa and Sally. You work incessantly and apply your wisdom, your resources, your time to the strengthening and the betterment of the Jewish community and the Jewish people in so many ways. And Alisa is going to be honored this coming week by Moving Traditions, which was started by Sally. So maybe Sally, say a few words about Moving Traditions and why Alisa is being honored.
Elisa joined the Board of Moving Traditions over a decade ago when it was a very small organization. And in the intervening years, we work with teens, helping them to bring Judaism up, to help them thrive, to make Judaism meaningful in their lives, by challenging sexism and helping them think about how does Judaism have a place. And Celia and so many of the teens that you see sitting around here are part of Rosh Chodesh groups for girls or Shevet Achim groups for boys. And there are 23,000 other teens around the country who have been part of Rosh Chodesh or Shevet Achim groups during the time that, Elisa, you've been on our board. And I just want to say to you that although I'm going to get to speak about you on Wednesday night, it's extremely meaningful to say bracha to you standing here in front of the Torah, because really the truth is that you give life to the meaning, challenging sexism, bringing Judaism close to your life. And it's one thing to do it for others, but it's really something to do it because you want to study in Judaism and make it part of your own life and make it meaningful and find meaning in it. So you really are a model for me, and I hope for all the teens sitting here and the thousands and thousands of teens who have been part of our programs, because the program reflects you and all the wisdom that you've brought to us. So thank you. Can I just say a word about Sally? Because one of the reasons that I joined the Board of Moving Traditions was Sally, and the leadership that she brings to everything in the Jewish community and beyond that she touches. And she brings tremendous wisdom and talent and strategic thinking. And it's been really an honor for me to participate with her in growing this extraordinary organization. It's such an honor for our community to have both of you at the core of this community, and to be so engaged and so generous with everything that you do with us. תעמוד משפחת בת המצווה לעלייה שביעית. Adonai HaMevorach, Baruch Adonai, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bachar banu mikol ha'amim, v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Fellow, telchu bechukot hagoy asher ani mishaleach mimechem ki et kol ele asu v'akutz bam va'omar lachem atem tirshu et admatam va'ani etnena lachem la'reshet ota eretz zavat chalav udvash ani Adonai Elohechem asher hivzalti etchem min ha'amim v'hi v'tem bein ha'behema ha'tehora latmea uvein ha'of ha'tamei letahor v'lo tishaksu et nafshotechem ba'behema uva'of uv'chol asher tirmos ha'adama asher hivdalti lachem letamei v'hi yitem li kedoshim ki kadosh ani Adonai Va'avdil etchem min ha'amim lihiot li ve'ish o isha ki yeh vahem of o yedonim mo yumatu ba'even yirgemu otam demehem bam. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah emet, v'nach le'olam nata b'tuchenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Please rise. Yitkadash Shem Berabah, Ve'amad Yifrach Yirutei Ve'amlich Machutei, B'chayechon u'v'yamechon u'v'chayedecho Beit Yisrael, Ba'agala u'bizman kariv Yimru Amen. Yehi Shmei Rabba Mevorach, Le'olam lo me'omaya Yitbarach.
Vitar, Vitroma, Vietnase, Vietadar, Vietale, Vietala, Shemir Kunesha, Brichu, Leila min Kober Hata, Veshir Hata, Tush Bechata, Bene, Chemata, Da, Mihimran, Miama, Miru, Amen. You may be seated. Tamon, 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 Bachura bat hamitzvah, Hila bat Vered upinchas halevi, Maftira chizki. Baruch Hu Adonai Hamvarach Baruch Adonai Hamvarach Le'olam Va'ed Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Hamim V'natan Lanu Et Torato Baruch Atah Adonai Noten HaTorah V'hivdaltem Bein HaBehema HaTehora LaTamea Uvein HaOf HaTamei LeTahor V'lo Tishaksu Et Naftotechem Ba'behema Uva'ov Uvchol Asher Tirmos Ha'adama Asher Hivdalti Lachem LeTamei V'hihitem Li Kedoshim Ki Kadosh Ani Adonai Va'avdil Etchem Min Ha'amim Lihiot Li Ve'ish O Isha Ki Yeh Vahem Ov O Yidoni Mo Yumatu Va'even Yirgemu Otam Demehem Bam Baruch Atanai Eloheinu Melech HaOlam Asher Natan Lanu Torah Emet V'Hayei Olam Nata B'Tocheinu Baruch Atah Adonai Noten HaTorah Amen. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. Please rise. בזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על ביד משה. May be seated. Celia will now chant the Haftarah, which can be found on page 705, page 705, or actually 706 in the Chumash. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar B'Nvi'im Tovim V'Ratza V'Divrehem Hane'emarim Be'emet Baruch Atah Adonai Habocher B'Torah Uv'Moshe Avdo Uv'Yisrael Amo Uv'Yivdiyeh Ha'emet V'Tzedek Halo chifnei chushim atem li b'nei Yisrael ne'um Adonai halo Yisrael Ha'eleti me'eretz Mitzrayim uflishtim mikaftor va'aram mikir hinei einei Adonai Elohim b'mamlacha hachata'a ve'hishmadeti ota me'al p'nei ha'adama Efes ki lo hashmade ashmid et beit Yaakov ne'um Adonai ki hine anochi metzaveh v'hanioti bechol hagoyim et beit Yisrael ka'asher hinoah b'kevara velo yipol terror aretz B'cherev yamutu kol hata'e ami ha'omrim lo tagish v'takdim ba'adenu hara'a b'yom hahu akim et sukat David hanofelet v'gadarti et pirtehen v'harisotav akim ufnitiha kimei olam Lema'an Yershu et she'eri Edom Velo hagoyim asher nikra Shemi alehem Ne'um Adonai oseh so Hine yamim ba'im Ne'um Adonai V'nigash choresh ba'kotzer V'dorech anavim B'moshe chazara
Vehitifu heharim asis, vechol hagiva'ot titmogagna, vesamti et shavut ami Yisrael, uvanu arim neshamot veyashavu, venateu cheramim, vesamtu et yenam, va'asu gano, ve'achalu et perihem, untatim al admatam, velo yinateshu me'al admatam, asher natati lahem, amar Adonai Elohecha. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, tzor kol haolamim, tzadik bechol hadorot, ha'el ha'ne'eman ha'omer ve'oseh, ha'medaber u'kayim, shechol devarav emet v'tzedek, ne'eman atahu Adonai Eloheinu, v'ne'emanim devarecha, v'davar echad midvarecha, achor lo yashuv rekam, ki el melech ne'eman, V'rachaman ata, baruch ata Adonai, ha'el ha'ne'eman bechol devarav. Rachem al Tzion, ki hi beit chayenu, ve'la aluvat nefesh toshia, bimheira ve'yameinu, baruch ata Adonai, mesameach Tzion bevanecha. Samcheinu Adonai Eloheinu be'eliyahu hanavi avdecha uvmalchut beit David Meshichecha bimheira yavo vayagel libeinu al kisolo yeshev zar ve'lo yinchalu od acherim et kivodo ki v'shem kochecha nishbata lo shelo yichbei neiro le'olam va'ed baruch ata Adonai Magen David. Al ha-Torah, ve'al ha-avodah, ve'al ha-nevi'im, ve'al yom ha-Shabbat hazeh, shenatata lanu Adonai Eloheinu, likdusha ve'limnucha, lechavod ultifaret, al ha-kol Adonai Eloheinu, anachnu modim lach, varchim otach, Yitbarach shimcha befi kol chai, tamid le'olam va'ed, baruch ata Adonai, mekadesh ha-Shabbat. Shabbat shalom. We say Asher Koach, all the power to you, and we want to listen attentively. Parshat Kedoshim is one of the best parshot, and not only because it was the same one that Rabbi Felicia and my uncle Ricky had when they became a B'nai Mitzvah, it's because it tells us to be holy, which is one of the most important things to me in Judaism. In thinking deeply about holiness in my own life, there are 3 pillars that say the most about what holiness means to me. I find holiness in community, in the actions of others, and of course individually for myself. As it relates to holiness within the community, I noticed that my parsha isn't called Kadosh, holy. The title is plural, Kedoshim, or holinesses. We just observed Passover a few weeks ago, where we celebrate freedom from slavery. Moses brought the Torah the Torah and Jewish law to the Jews, which he gave unto the children of Israel. A 16th century commentator, Rabbi Moshe al-Shich, said, God instructed Moses to call all the people together when giving them the commandment to be holy, in order that it would be clear that holiness is not something achievable by only the few. He was saying holiness should be for the whole community of Jewish people, not only the leaders, because we are all part of the children of Israel that Moses spoke to so many centuries ago. I have grown up in the B'nai Jeshurun community. This community has taught me the value of being Jewish. I have learned about giving back through our homeless shelter. I have learned Hebrew, prayers, and traditions and what they mean. I have learned about our place in history. I've had a lot of fun too, such as being a marvelous Mrs. Megillah and many other fun characters in our annual Purim Spiel. And of course, for the last year, I have been learning more deeply about what it means to become a bat mitzvah.
I love being part of the BJ community. I love the aspect of holiness that we live by together. I have been very lucky to learn from our rabbis, BJ staff, as well as from my parents, family, friends, and many more. Sometimes a group can be there for you in holiness, but also to save your life. And to me, this is evidence of how holiness can manifest itself universally in the greater world, beyond our own communities, in which we feel so spiritual and even safe. My family knows about these lessons as well, because my grandmother Michelle was saved by a Catholic family during the Holocaust. They are the Basset family, and they are among the righteous of Yad Vashem. As well, my grandpa Jacques' parents fought with the resistance in France. It is because of these actions that my dad was been able to board, that my parents met, and that I am here today to recite my Devar Torah. Unfortunately, today, we still see so many groups of people in the world and here in America under attack. But in these moments, people come together to support one another, no matter who we are or what we stand for. This is also great proof of Kiddushim, of holiness. From my parsha, I can also see that it is very important to be holy for yourself as an individual, to be your own person. I try to live by this idea every day. One of the laws in my parsha that caught my eye was a law from the 7th Aliyah that fully summarizes individual holiness. V'hi kadishtem v'hi gitem kiddushim ki kadosh ani Adonai Elohechem, which means, you shall sanctify yourselves and be holy, for I, the Eternal, am your God. I wondered, what does this mean to me? How can I be holy in my everyday life? Almost every day, I do something considered specifically Jewish, such as attending Hebrew school, going to synagogue, and participating in activities at BJ. But I thought to myself, beyond just showing up or participating in these activities, how can this relate to me personally, in terms of what I believe and how I see the world? I don't have to look far for inspiration, because right in my own family, there are many examples. My brother, I must admit he's a good person, he went on a BJ teen trip and dug irrigation canals in Peru. My grandmother Nancy was an elementary school teacher and now gives museum tours to students. My grandpa Fred was a dentist and cared for our teeth. My grandparents Michelle and Jack are very active in their own synagogue in Strasbourg, France. My friends also inspire me. In the last few years with our friends, we have marched for sensible gun laws, we have marched for the rights of women, we even got to meet Gloria Steinem. All around me are what my mom likes to call mitzvah makers. In the actions of helping others and in being inspired to take action, in these individual mitzvot there is holiness. I tried to take this spirit of holiness into my own goals to do mitzvot. In 2013, my grandfather had a stroke. His stroke turned my attention to other stroke victims. For my mitzvah project, I found a way to express being holy by trying to help stroke victims, to visit them and encourage them. Stroke victims are also a little bit forgotten by the world. I named my project Stroke of Kindness, and my hope is that this will start a movement. This relates to Kiddushim because a way that I can pursue holiness is both by showing up for others and doing so in the spirit of loving kindness. For these many reasons, I feel very honored that my bat mitzvah landed on Parshat Kiddushim. It has shown me the beauty of holiness in my community, the universal holiness in others, and the importance of holiness in my own life, through my intentions and actions. Although I know that is one of the most difficult commandments in the Torah to understand and interpret, to me its message is strong and simple. Live in holiness. Shabbat Shalom. Okay. Shh. Okay. Please rise. Okay, enough throwing. Thanks, girls. Okay, we're going to tone the screaming down to a quiet, and let Celia receive a blessing. Nishaberach Avotinu Avraham Yitzchak v'Yaakov Imotenu Sarah Rivka Rachel v'Leah. May the one who blessed our ancestors bless Celia, Hilam bat Vered Pinchas Halevi, who has come forward to this day to the reading of the Torah in recognition of her desire to live a worthy Jewish life. Celia, BJ and Judaism are in your bones.
You were named here, and you've been coming on BJ retreats since you were a baby. And from that time forward, this community has become the heartbeat of who you are. May God bless you to continue to find your home and calling here. And may you always know that as you grow older, no matter where you go or what path you take, there is community to be found and a Jewish life to build. May you feel God's call to strive for a life of holiness with your words, your deeds, your heart, mind, and soul. And what you witness in justice and in dignity, may you remember some of the most essential teachings of Parashat Kedoshim and the ways members of your family were saved because of the courage and moral clarity of others. Celia, you live your life with a can-do attitude, a bubbling sense of excitement and gratitude, and a brightness in your eyes. May you have the audacity to understand the holy impact that you as one person can have, while having the humility to know you are one part of a larger whole, and you can't do it alone. In navigating the world, may you shine light in the darkness and let no one diminish your flame. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yivarchech Adonai v'yishmerech, Ya'er Adonai panav eleich v'chunek, Yisa Adonai panav eleich v'yasem lach. Shalom. Seder Achnasat Torah, page 183. Hallelu et Shem Adonai, ki niskav Shemo levado. וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו, הללויה, הללויה. מזמור לנביא דהבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים אדוני על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, וירקידם כמו עגל, לבנון וסריון, לבנון וסריון, כמו אבן רעים. כל אדוני חוסר לבוטש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש. כל אדוני יכול אל איילות, ויחשוף יערות ובחלות, כולו אומר כבוד. אדוני למה ולישע, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא, למה חזיקים בה, ותומכם מאושר דרכם.
נתיבותיה השלום השיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו כקדם. You may be seated. We want to say Mazal Tov to Celia and her entire family who've come from near and far to be here on Shabbat. Particularly, we're glad to welcome back her grandparents, Nancy and Fred, who have been longtime members of this community and had to move upstate, but we're glad you're back. We want to say Mazal Tov to Deborah Beagleson-Wexler and Ron Wexler on the upcoming wedding of their son Bennett, to Lucia Mila, and to Jonathan and Lauren Birnbaum again on the naming of their daughter Mia, and to, of course, our new Rabbi Tobias Divak Moss on his ordination from HUC and is moving on to Temple Emmanuel Israel of Minneapolis, and to Elisa Robbins Doctoroff, and on being honored by Moving Traditions. It's beautiful to have so many smachot. We also, on the other side of life, are mourning the death of our member, Peter Sturdivant, a long-time member of this community, with his family, and extend condolences to his wife, Tony Siegel, and his daughter, Jillian, and his daughter, Amanda, as well. We also extend our condolences to Mark Ozer and Ava Wang and their children, Anais and Nico, on the death of Mark's father, Mark, and to Claudio and Penny Pincus on the death of Claudio's mom, Minna Mendel de Pincus, and to Lois Perelson Gross and Stuart Gross and their children, Hannah, Sarah, and Benjamin, on the death of Lois's father, Sam Perelson. Everyone is invited to Kiddush following the service on the community house in honor of Tobias becoming a rabbi, with generosity of the support of his parents, and celebrating all the smachot today. On Wednesday, there's going to be a very powerful presentation called Life in Three Jerusalems, East, West, and Haredi. We're going to have Michal Sheresh Shilor, the founder of 0202, which is the zip code in Jerusalem, the Palestinian story in Jerusalem, which is East Jerusalem. West, of course, is the Jewish part of Jerusalem, with a particular focus also on the Haredi part of Jerusalem, which feels like a separate part of Yerushalayim. Anyone is welcome. We also have some very, very special events coming up. On May 19th, a week from tomorrow, we'll be dedicating our beautiful little chapel in memory of Rabbi Rachel Cowan, who was a longtime member here, teacher and rabbi, and gave enormously of her soul, which has shaped really a generation of really more than a generation of people who, on the search of Judaism, in many different ways. Rachel had an enormous impact in the Jewish and social justice world at large, and in particular in this community. So we're going to be honoring her with a special dedication at 5 o'clock on Sunday, May 19th. And then also the following Wednesday, a week and a half later, we have a special concert that will be telling the story of the music of social justice in America, with some touches from other parts of the world. The music of the Beatles and Stevie Wonder, Aretha Franklin, Bob Marley, Joan Baez, all these incredible musicians who have actually spawned movements and told stories within justice, which is a deep part of who we are as a community, that Don is curating with beautiful musicians and singers. And so we all hope you'll be a part of it, not only because it's going to be an incredible concert, but most importantly, because it will support the work of social justice in our community. The many things that Celia mentioned, from the homeless shelter, to the ways we support people who are ill, to all the things we do day in and day out. The manifesto of this community doesn't manifest without money. Lots of love
is amazing, and that's part of what makes this community work. But opening the doors and keeping the lights on and giving places for people to gather and hiring staff to support that takes a significant amount of money. Our budget is $10 million, almost $10 million. This spring fundraiser, this concert is our annual spring fundraiser to support the keeping the lights on part of this community. So we ask you, whether you're a member or not, come buy a ticket to the concert. It's going to be a beautiful night. And if you have the capability, which many of us do, to not only buy a ticket, tickets are $36, but to buy tickets for friends or to buy sponsorships, this is what helps make this community run. And so we invite you to be a part of that. Friends of B'nai Mitzvah who love this place in return, anyone is welcome to be a part of it. So we hope you will be on May 29th at 7 o'clock. And finally, I just want to, for the women in the community, we have the Women's Retreat, which is on May, I think it's the 31st. It's the Friday after the concert, which is a beautiful weekend for women in the community of all ages to gather and have a Shabbat away at Isabella Friedman, which is a beautiful place, and get connected and have a way to study. And this year we're going to be studying anger and righteous indignation in a time of revelation, which feels very important at this time in the United States and also in Jewish community. I invite you now to please rise for Chatzi Kaddish on page 184. יתקדל ויתקדש שם רבה, ועלמא דברה כרותה וימליך מלכותה, ויכונו ביומךו ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן, יש מרבה מברך, לעלם ולהלוויה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתעלה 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 שמיר קודשה ברכו לעילא מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמא. We face Yerushalayim from the Musaf Amidah, page 185. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו אמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, מלך חוזר ומושיע ומגן. ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה, אתה גיבור לעולם אדוני מחיה מתים, אתה רב להושיע מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים מתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, וכמוך פעל גבורות ומידו מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ולמדת לחיות מתים. ברוך אתה אדוני מחיה המתים. אמן. נריצך ונקדישך כסוד שיח ספי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאך. קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, ושתף שונים זה בזה, איי מקום כבודו לוואתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. בכל יום תמיד, פעמיים בעבר, שמה אומרים? שמע ישראל,
Adonai Eloheinu Adonai Echad. Eloheinu Hu Avinu Hu Malkeinu Hu Moshiach Hu Yashmi'enu Berachamav She'enit Le'nei kol chai V'yot lachem le'Elohim Ani Adonai Elohechem ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה לדור ודור נגיגו לך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד כי המלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
You may be seated. All the kids are invited to have a seat. All the bat mitzvah friends who are here are also invited to have a seat. Please be seated. The service is still continuing, so particularly bar and bat mitzvah girls, friends, BJ kids. Kaddish Shalem, page 203. יתגדל ויקדש מרבה, ועלמד וירק ירותי וימליך מלכותי בחייכון. וביום יכון וחיידך בית ישראל והגרה בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך, לעולם ולעולם היה יתברך. יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם וינשא ויתהדר ויתעלה ותדלל שמי קודשה. ברכו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, תמירן בעלמה ואמרו. אמן. תתקבל צלות ונאותו לכל ישראל קודם, עמודי ושמעיה ואמרו אמן. יש להם רבה משמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו. אמן. עושה שלום לבמה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. אין כאלוהינו, page 204. Como nuestro Dios, no como nuestro Señor, no como nuestro Rey. Bendicho nuestro Dios, bendicho nuestro Señor, bendicho nuestro Rey, bendicho nuestro Salvador.
tú sos vuestro Dios, tú sos vuestro Señor, tú sos vuestro Rey, tú sos vuestro Salvador. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר וראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. אנחנו ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש, ברוך הוא שהוא נוטה שמיים וחילתו זו מגובים. כאילו אין כל שבט ואין כריכתך כל השווה כל השווה כמלכות שלך היא ולעד מיד תמלוך בכבוד ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We ask you now to please be seated. All those in mourning and marking your yard site to please remain standing. We ask the children, it's a moment to hold memory. Mourners Kaddish, page 207. Yitgadal v'yikadash shemei Rabbi v'amad yibrach v'yutei v'yamlich mochutei v'chayechon v'yomechon v'chayei dechol beit Yisrael b'agala u'bizman kariv v'yamru Amen. Yehei shemei Rabbi v'rach v'alam u'lalmei almaya Yitbarach v'yishtabach yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh V'yitadar, v'yitalev, v'yitalal, shemei kudasha, brichu, le'ela, minko, birchata, v'shirata, tushbachata, v'nechamata, damiran, v'alma, v'yamru, amen. Yehei shlama, rabba, min shemaya, v'chayim, aleinu, v'al kol Yisrael, v'yamru, amen. Oseh shalom, v'al kol yoshvei tevel, v'yamru, amen. See how the kids are quiet? They have lollipops in their mouths. It's very effective. It's very effective. We asked Celia to join us for Adon Olam, page 211. Celia is the first of her class of B'nai Mitzvah for the next coming year. So you guys, right? It's a Roddy crew coming down the pike. Watch out. And Celia's just the beginning. אשר מעלה בטרם כל יציר נברא לעת נעשה בהפסור כל אזי מלך שמו נקרא והארץ ככלות הכל לבדו ימלוך נורא והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארת והוא אחד ואין שני להשיל לו לאדירה בלי ראשית בלי תחתית ולא העוז וחמישית
וחי גואלי וצור חבלי בצרה והוא ניסי ומנוסי מנקוסי ביום אקרא בידו אפקיד רוחי ואת אישך והעירה ועם רוחי גביעתי אדוני לי ולא אירה די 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 היי די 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 היי די Shabbat shalom, mazal tov. Let's hold the kid come under the talit. יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונקה יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום וישם לך שלום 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 וישם לך שלום וישם לך שלום Shabbat shalom. Shabbat shalom.